בימים אלה אנחנו מציינים שנה למלחמה הקשה שנכפתה עלינו, מלחמת התקומה נגד ציר הרשע של איראן שקם עלינו לכלותנו. אנחנו נחושים מתמיד להבטיח את עתידנו, אנחנו נחושים מתמיד לנצח את אויבינו. בלבנון חיסלנו את נסראללה ואת בחיריו. חיילינו הגיבורים משמידים את הנשק, את המפקדות ואת מנהרות הטרור של חיזבאללה. הם נלחמים בעוצמה כדי להחזיר את תושבינו בצפון בבטחה לבתיהם. איננו נלחמים בעם הלבנוני. אנחנו נלחמים בשלוחת הטרור של איראן חיזבאללה שכבשה את לבנון. אני רוצה מכאן לפנות ישירות למזכ"ל האו"ם. הגיע הזמן שתוציא את יוניפיל ממעוזי החיזבאללה וממרחבי הלחימה. צה"ל ביקש זאת שוב ושוב, והוא נתקל בסירוב שוב ושוב, שכל כולו מכוון לתת חומת מגן אנושית למחבלי חיזבאללה. הסירוב שלך לפנות את חיילי יוניפיל הופך אותם לבני ערובה של חיזבאללה. זה מסכן גם אותם וגם את חיי חיילינו. אנו מצירים על הפגיעה בחיילי יוניפיל, ואנחנו עושים כל שביכולתנו כדי למנוע פגיעה זאת. אבל הדרך הפשוטה והמתבקשת כדי להבטיח זאת היא פשוט להוציא אותם מאזור הסכנה. Mr. Secretary General, get the UNIFIL forces out of harm's way. It should be done right now, immediately. לצערי, כמה ממנהיגי אירופה מפעילים לחץ במקום הלא נכון. במקום להעביר ביקורת על ישראל, הם צריכים להפנות את הביקורת שלהם לחיזבאללה, שמשתמש ביוניפיל כמגן אנושי, בדיוק כפי שחמאס בעזה משתמש באונר"א כמגן אנושי. לצערי, שם גם אונר"א משתף פעולה עם חמאס. בעזה אנחנו ממשיכים לפעול בעומק השטח כדי לחסל את החמאס ולהביא לשחרור כל חטופינו. חיילינו האמיצים נמצאים עכשיו בלב ג'באליה, שם הם מפרקים את מעוזי החמאס. 101 חטופינו שנמצאים בעזה נמצאים תמיד בראש מעיינינו, ונעשה הכל כדי להשיבם, את כולם, החיים והחללים, הביתה. ביהודה ושומרון כוחותינו פועלים ללא הפסקה, גם ביבשה וגם באוויר, כדי לגדוע את הטרור באיבו. הטרור שם לא ינצח, כי לא ניתן לו לנצח. ובזירות אחרות, אנחנו נמשיך לפעול כדי להבטיח את ביטחון ישראל. ישנם רגעים במהלך המלחמה בהם יש להקפיד על כלל פשוט, ואני מבקש מכל השרים להקפיד על הכלל הזה. לדבר מעט ולעשות הרבה. בעזרת השם, נעשה ונצליח. אזרחי ישראל, שנה טובה וגמר חתימה טובה לכולכם.